ערב ערב, הנה חזרנו. ארגון שורת הדין דורש משר הפנים אריה דרעי למנוע את כניסת המתמודדת האיסלנדית לארץ, בחשש שחברי הלהקה ינצלו את הבמה למחות נגד ישראל. שלום לעורכת הדין ניצנה דרשן לייטר. מגישת uh, הבקשה הזאת, אוקיי, okay, לשר הפנים. ערב טוב, אורי. מה אתם מבקשים בדיוק משר הפנים? אנחנו מבקשים למנוע ממנו, למנוע מהזמרת האיסלנדית והלהקה שלה להיכנס לתחומי מדינת ישראל. יש חוק שמונע פעילי BDS, פעילי חרם, להיכנס לארץ בסמכות שר הפנים, לו לא ירצה, למנוע את הכניסתם. אנחנו חושבים שאין שום מקום ללהקה זו או אחרת להביע דעות פוליטיות באירוויזיון של תחרות שירית, ספורטיבית. זה לא המקום, זה לא הבמה. הם רוצים להביע את העמדה שלהם, הם יכולים לרדת לעזה, לעודד שם את החמאס, הם יכולים לבוא ולעמוד על החומה, הם יכולים לפנות לאבו מאזן ולנהל את ה... ולסייע לו למנהל את המדיניות שלו. האירוויזיון צריך להיות חף מכל פוליטיקה. כן. ומדינת ישראל אינה יכולה לאפשר, היא יודעת הרי, כי הם הודיעו שהם ינצלו את הבמה בשביל להביע את המחאה שלהם. מדינת ישראל לא יכולה להיות שוב ושוב אה, אה, כמי שמשלימה עם כל הגזרות של האירוויזיון. אבל <ש> אולי <ש> זה מה שהם רוצים בדיוק, איזושהי שערה שתיווצר סביבם, שתקום סערה. כדי שיהיה להם כותרות, וכדי שהם יעשו הרבה יותר רעש ממה שמגיע להם. ברור שזה פרובוקציה, כזו. אין ספק שזה פרובוקציה, אבל אורי, באמת, ישראל צריכה לעמוד פעם אחת על דעתה. הם לא רצו שהאירוויזיון יהיה בירושלים, נכנענו, העברנו את זה לתל אביב. הם רוצים ומתעקשים שאנחנו איתם נעשה אימונים בשבת וחזרות בשבת. נכנענו באמת אחת, אחת הלהקות שהייתה אמורה לשלוף פרשה מכך. עכשיו הם רוצים לבוא ולהביע את המחאה שלהם? ישראל לא יכולה להיות מדינת הילד הכאפות של האירוויזיון, היא צריכה לעמוד על דעתיו, וזו האפשרות. אתם רוצים להחרים את ישראל? Mm -hmm. מבחוץ, לא מבפנים, לא מתוך ba הארץ פנימה. הוא ענה לכם, אריה דרעי? הוא שוקל את הדבר? כן. Uh, אני בטוחה שהוא יתייעץ עם השר גלעד ארדן, שהוא השר לעניינים אסטרטגיים, ואני מקווה שהוא באמת יעשה את ההחלטה הנכונה. את יודעת שהפתרון הוא פנייה אולי למנהלי האירוויזיון באיגוד האירופי, כי פוליטיקה אסורה, היא כללית ותקנות באירוויזיון. נכון, נכון. ואני רק מקווה שמנהלי האירוויזיון באירופה באמת יהיו נאן בייס ויחליטו. לטובת ישראל, זה לא כל כך בטוח לאור הצעדים שהם כבר נקטו כנגד כן. ישראל, ההעברה שלה לתל אביב וכדומה. אנחנו, בסוף באמת הארגון הוא שיוכל להטיל את המרות על המשתתפים כן. בתחרות, כמו שהיה עם פיפ"א וג'יבריל רג'וב, וכל תחרות שמטעמים מובנים ברורים לא הופכים אותה לבמה פוליטית. טוב, נחכה ונראה מה יקרה, אני מאוד מודה לך. תודה <laughs> רבה, תודה על השיחה הזאת.